איך אפשר לפתוח מחסומים לשפע. בסרטון הזה אני רוצה לתת לכם ממש מתוך הניסיון שלי את אחד העצות הטובות שיכולות ממש לעזור לכם להרגיש שפע ולהיפתח לשפע, וזה בעצם הנדיבות, בכלל נדיבות ונדיבות לעצמנו. אז כמו שאתם רואות פה את הנחל הזה מאחוריי, שהוא פשוט כל הזמן זורם באופן אינסופי כזה, ויש בו מלא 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 מים, שפע שפע של מים. אז אנחנו צריכות דבר ראשון, כדי להתחבר לשפע ולנדיבות, לחשוב על הנדיבות של השם יתברך, שהוא נדיב, יותר מכל נדיב, נדיבותו מתמדת וחסדו נמשך, כמו שכותב חובת הלבבות. אז על ידי התבוננות בבריאה, כמו נגיד שאנחנו מתבוננות על המים האינסופיים שזורמים כאן מאחוריי, או על השמיים, העצים, פשוט יש המון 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 שפע שצריך להתחיל להתבונן בו ולהיפתח אליו. להיפתח, זאת אומרת, לא להשאיר את השפע רק מחוץ אליי. כמובן, אחד הדברים הראשונים, אני לפחות יכולה לומר שעבדתי על שפע, זה בעצם לתת שפע, לתת בשפע, לתת בשפע. האמת שזה לפעמים דבר טבעי, אצלי זה היה ממש בטבעיות, אבל ברגע שעבדתי על זה, אז פשוט, אם זה לילדים, אם זה בעבודה, לתת בשפע, ובעצם להיות צינור לשפע. אבל החידוש, לדעתי, היותר גדול לאנשים שהם ממילא הם נותנים, זה לא רק לתת לשפע לעבור דרכי ולהיות צינור, כמו שבעצם עכשיו אפשר לראות כזה מין תנח על הזה זורם, אלא גם להחליט שאני נדיבה לעצמי. זאת אומרת שהשפע שהוא עובר דרכי, הוא לא רק עובר דרכי, אלא הוא גם מזין אותי. אוקיי? אני בעצם פתוחה לקבל את השפע הזה גם לעצמי. עכשיו, למה זה מאוד חשוב? כי אם אנחנו רק במקום הזה של אני בעצם צינור לשפע, אני יכולה בעצמי לחוות עניות. אוקיי? למשל, אתן דוגמה, אני אכין המון המון אוכל לכולם, אבל אני לא אוכל ממנו, זאת אומרת, אני יכולה להישאר רעבה למרות שכולם צבעים. או שאני יכולה ללכת לקנות בגדים לילדים שלי ולעצמי לא לקנות בגדים, אוקיי? אז בשביל שאנחנו נחיה ממש בתודעה של שפע אמיתי, חשוב מאוד שאנחנו נפתח את עצמנו להיות צינור לשפע, נתחבר לנדיבות האינסופית של הבורא, ויחד עם זה נאפשר לשפע גם להגיע אלינו. ואם אנחנו לא נדיבות לעצמנו, אז בוודאי זה משפיע גם על כל מי שמסביבנו, שהוא גם תשקיף של זה. ואם אנחנו רוצות שכל האנשים מסביבנו יהיו נדיבים אלינו, אז אנחנו צריכות גם להיות נדיבות לעצמנו, וזה מאוד חשוב. אז תעקבו אחריי בסרטון הבא ואני אסביר עוד כמה דברים חשובים לגבי זה, ובינתיים תהנו מהשפע המדהים, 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 המדהים הזה. נתראה בסרטון הבא.